מתוך, לא, שום דבר לא... מתוך זה יש. מעל המציאות של מה שישנו. מעל מה שמצוי שישנו. נכון, הוא מעל המציאות של מה שישנו. מבחינתי מציאות זה כולל בתוכו גם את מה שאיננו. מציאות זה תמיד הגדול ביותר בעיקר. מציאות פירושו מה שמצוי. הדבר הגדול ביותר הוא המציאות. עכשיו, אם אתה מגדיר מצוי רק את מה שיש, אז זה יותר מהמציאות. אבל אם אתה מגדיר מצוי, כל דבר שמצוי, אז ההוויה של מה שיש של המציאות היא גם מציאות. יש לנו מקום אינסופי, זמן אינסופי, נוריד את הצורה של המקום, נוריד את הצורה של הזמן, מה קיבלנו? כלום, את ההוויה. את ההוויה של המקום והזמן. שזה קוראים לזה אין. את הבנת? אז תשאלו, דברו, מה השאלה? יש לי הבנה לגבי... איך אני יכולה להבין יותר טוב את הזמן והמקום שהוא צורה בעצם? פשוט, זה רק כאילו כזה ספייס אינסופי, וכאילו, איך אני יכולה... איך אפשר לתפוס את זה כמשהו שהוא רק אופציונלי? אם אני אבין שזה אכן, שהזמן זה צורה, שהמקום זה צורה, אז כן אני יכולה להבין שזה יכול להיות גם לא קיים. כמו שהשולחן יכול להיות גם לא קיים. אני אתן את התשובה. את שמת לב שענית את התשובה? קודם כל, לקרוא יותר בספר. זו התשובה האמיתית. תקריא יותר, יהיה לך יותר שכל, תביני. עכשיו, אבל את ענית לעצמך את התשובה בשאלה. מה אמרת? אמרת, איך אני יכולה להבין שהזמן והמקום זה צורה? כי בעצם להגיד שהזמן והמקום זה צורה, להגיד, אתה יודע, כל הזמן הזה וכל המקום הזה, זה לא קשיח כל כך. זה לא, זה יכול להיות, יכול לא להיות. זה רק צורה של משהו. ואיך אני יכול להגיע לכזה הבנה, לכזאת חוויה, על ידי, אבל אתה אמרת איך אפשר להגיע לזה כמו לגבי השולחן. התשובה פשוטה. אם ביום יום תקחי כל דבר ודבר ותבדקי האם זה מחויב או אפשרי, האם זה מחויב או אפשרי, האם מחויב שזה יהיה ככה או לא? למה אני רוצה את זה? האם זה מחויב או אפשרי? מה המהות? מה המהות? מה המהות? מה המהות? בסוף תגיעי גם לזה שגם הזמן המקום זה צורה. זאת אומרת, אם בן אדם ביום יום... תיתן דוגמה. זאת אומרת, אם בן אדם ביום יום, נגיד, כואב לו הרגל, והוא צועק על זה, והוא בוחר על זה שכואב לו הרגל, והוא חושב שהבעיה שלו זה בזה שכואב לו הרגל. כואב לו הראש. נגיד בן אדם כואב לו הראש. והוא אומר, אוי, כואב לי הראש. אם הוא שוכח שזה שרע לו מהכאב ראש, זה בכלל לא בגלל הכאב ראש, זה רק צורה של זה שרע לו מזה שהוא לא רוצה את המציאות. אם את זה הוא שוכח, אז איך הוא יזכור שהזמן והמקום זה צורה? איך הוא יזכור שהוא צורה? איך הוא יזכור שהכל זה צורה? שגם האין זה צורה? כאילו, אם בן אדם נגיד שוכח ששולחן זה רק צורה של עץ, הוא אומר, לא, חייב להיות שולחן. הוא אומר, זה חייב, אפשר לפרק אותו. אם את זה הוא שוכח, איך הוא יזכור שהעץ זה צורה? אם בן אדם ביום יום אומר, בן אדם רוצה לאכול, אם הוא שוכח שזה רק צורה של רצון כללי לשנות את המציאות, אם הוא שוכח את זה, איזה הוא יזכור? שהרצון זה צורה של העני, ושהעני זה צורה של זה, ושזה צורה... איך הוא יזכור את זה? לכן ביום יום, כל דבר שקורה לך, למה אני רוצה את זה? מה המהות של זה? מה הסיבה של זה? עד שבסוף אתה מבין שגם הזמן לא מקום. למה יש זמן במקום? מה הסיבה של זמן במקום? איך הזמן במקום? מה גורם לזמן במקום להיות קיימים? מה המהות שלהם? כלום. ואז כמו שאתה חווה, כמו שבן אדם חווה ביום יום, נגיד, אומרים לו שיש לו איזה בעיה, אומרים לו, בוא תיקח פתרון, אומר, לא, זה לא הבעיה, זה רק ביטוי. תפתור לי את המהות של הבעיה. יש מקרים בחיים, תביא דוגמה אתה. נגיד שאומרים לך פתרון, אתה אומר, לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד, זה סתם דוגמה. עכשיו, נגיד, אתה נגיד הולך לאכול. אתה אומר למישהו, אני רוצה, נגיד, אוכל. אז מה הוא עושה? הוא לוקח אוכל מפלסטיק, מביא לך. אתה אומר לו, מה אני אעשה עם אוכל מפלסטיק? הוא אומר לך, אבל רצית אוכל. אתה אומר לו, לא, שאמרתי לך שאני רוצה אוכל, זה רק לבוש של הרצון שלי להיות צבע. נכון שאמרתי לך, אני רוצה אוכל, אבל זה צורה של הרצון שלי להיות צבע. אין לי מה לעשות עם האוכל. שנייה. זה לדוגמה דבר שבחוויה שלך אתה לא נאחז בצורה. אתה נאחז במהות, אתה תמיד זוכר שאתה רוצה להיות צבע. נכון? אתה נאחז במהות. זאת אומרת, נכון שאמרתי לך שאני רוצה לאכול. אבל אני מתכוון לזה שאני רוצה לצווה. אבל אני במהות רוצה את הצווה, לא את הלאכול. מה אכפת לי מה זה? אני רוצה לצווה. אתה זוכר. אתה אומר, זה רק צורה, זה לא מהות. אני רוצה את המהות. עכשיו, אותו דבר בן אדם מגיע לחוויה.
אני חושב שבן אדם אומר, אני רוצה לשירותים. הוא לא רוצה להגיע לשירותים, הוא רוצה... להתפנות, הוא אומר, נגיד שיש שם סטימה, הוא יתגן, אבל לא, אבל לא עזר. הוא בלחץ, הוא רוצה להתפנות, לא מעניין את השירותים. מה אני בא לומר בזה? אני בא לומר בזה, זה דוגמה לבן אדם שכל כך ברור לו שהוא רוצה לאכול ולא רוצה את האוכל, כל כך ברור לו שהוא רוצה את, ה, את, ה, את הדבר עצמו, עד כדי כך שהוא לא מוכן לקבל שום דבר שהוא לא הדבר עצמו. אומר, אני רוצה את הדבר עצמו, את זה אני רוצה, את המהות. למה? כי ברור לנו בשכל מה הוא רוצה. עכשיו אם בן אדם לוקח עוד צד אחד אחורה, ולמה אני רוצה את זה? הוא מגלה את המהות. ולמה אני רוצה את זה? הוא מגלה את המהות. ולמה בכלל יש לי רצון? עד שהוא מגיע לזה, שגם הזמן והמקום זה צורה של מהות אחרת. וכמו שהוא חווה, שאומר, לא, אני בשום פנים אופן אני מה לעשות עם האוכל פלסטיק הזה, אני רוצה את האוכל עצמו. כמו שהוא חווה את זה, ככה הוא חווה את האין. שזה המהות של היש. מי מסביר? מסבירי, טוב, תסבירי, כל הכל. את הבנת? קיבלת תשובה? אני הבנתי. אז תסבירי. הבנתי שזה מתחיל בכלל מהדברים הקטנים. אם אני מסתכלת על שולחן, ואני לא זוכרת שזה, שהמהות של השולחן זה בכלל עץ, אז איך אני יכולה... איך אני, אז איך אני יכולה להתבונן בזמן ומקום ו... ולהבין שזה צורה? כאילו, יש דרגות של הבנה. ו... אם בן אדם רוצה, אם בן אדם נגיד צמא, הולך לשתות, לא מוצא את מה שהוא רצה. יש לו שתייה אחרת, הוא מתחיל להתבאס, הוא שוכח שמה שהוא רצה זה בכלל לשתות, אז הוא שכח את המהות. אז אם הוא שכח את המהות בדבר כל כך בסיסי ביום יום, איך אתה מצפה שהוא יזכור שאני, שהזמן המקום זה רק המהות של משהו אחר? זה רק צורה של משהו אחר. איך יזכור? אפילו ביום יום הוא שוכח שמה המהות ומה התכלית ומה העיקר, מה התפל. או בן אדם בעבודה נגיד, הוא מתעסק באיזה משהו, והוא שוכח, אבל מה התכלית של מה שאני עושה? בשביל מה אני בכלל עושה את זה? אם אתה שוכח מה התכלית של מה שאתה עושה, ואתה מתעסק בתפל, אם את זה אתה שוכח, אז איך תזכור את המהות של, ה... של הכל, את סך, את ה... את האחד. תסביר. אני יש לי מודעות פשוט. אבל תסביר, תפרט, תפרט. יש לך... אם אתה לא מגיע לרמת מודעות בסיסית, שאתה יודע בשלב, אחרי השלב הראשוני, מה אתה רוצה בעצם, ואיך תגיע למשהו יותר עמוק, שזה המרחב הזמן. לדוגמה, או זה רמוק פנימה. כן. יש מודעות. נכון, נכון. אם בן אדם נגיד מישהו מקלל אותו והוא כועס, למה הוא כעס? כי הוא שכח מה התכלית, לדוגמה. אז אם בכזה דבר בסיסי שכחת, אתה רוצה לזכור מה התכלית של המציאות? אפילו מה התכלית, למה באת לפה אתה לא זוכר? אתה רוצה לזכור למה העולם קיים? את הבנת לגבייך? ביום יום, שעושים פעולה, רגע, למה אני עושה אותה? מה התכלית? מה אני מנסה להשיג? כי אם את לא זוכרת את זה, איך את רוצה להיזכר למה אלוהים ברא את העולם? תראי, למה אלוהים ברא את העולם? המידע הזה קיים בראש שלך כבר. אבל את לא זוכרת אותו. עכשיו, איך את יכולה להיזכר בו? אם ביום יום, כל דבר שאתה עושה, למה אני עושה את זה? מה התכלית? מה הסיבה? בסוף אתה תזכר מה הסיבה שבכלל יש עולם. אבל אם ביום יום אתה עושה פעולות ואתה לא זוכר למה אתה עושה אותם, אתה מדבר עם מישהו, אתה לא זוכר למה אתה מדבר איתו, אתה צועק על מישהו, אתה לא זוכר למה אתה צועק, אתה לא זוכר, אז איך אתה מצפה לזכור למה אלוהים עושה את הכל? הבנו? רגע, בוא אני גם נגיד, אני אוכלת עכשיו. את תמיד במודעות שאת אוכלת, למה את אוכלת? תוך כדי שאת אוכלת, את תמיד זוכרת למה את אוכלת? לא, בכלל לא. אז יפה, אז תתחילי בלמה אני אוכלת. מה אמרנו קודם? אז אני רעבה, בוא נעשה דוגמה. סבבה, את אוכלת רק כי את רעבה? אולי זה רצון, לא. לא, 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 לא. לא, לא תמיד בגלל שאני... את אוכלת, כאילו אם את אוכלת רק כי את רעבה, אז מה אכפת לך מה התבלינים, מה אכפת לך מה את אוכלת, מה אכפת לך אם זה מרוח, לא מרוח, מה אכפת לך אם זה חתוך, לא חתוך, לא תמיד, רעבה, תאכלי מה אכפת לך. לא תמיד בגלל שזה. רגע, אז זה אפילו עוד יותר חיצוני, זה קודם כל לברר מה המהות, לפני שתזכור מה המהות, קודם כל תברר מה המהות. כי אפילו לפני תזכור למה אתה אוכל, קודם כל תבין למה אתה אוכל. אתה לא אוכל רק את הרעב, אתה אוכל מאוד סיבות. נכון? זה יותר, זה לפני בכלל תזכור. קודם כל תבין. אוקיי, יש רצון שגורם לי לאכול. כשאת אוכלת,
עכשיו יבוא מישהו שואל אותך, למה את אוכלת? פתאום מרגישה דחף לאכול, רצון. למה? בחוויה שלך, כשאת נותנת ביס, את זוכרת למה את עושה את זה? את מבינה מה את עושה? זה עוד לפני, הרצון היה לפני זה. אחר כך בא הביס. רצון לאכול. לא, כשאת לא עשית, את יכולה להפסיק. כן. את יכולה, זה לא בגלל לפני זה, את יכולה לעצור, את יכולה, לא בא לי לירוק. את יכולה. אבל אם את לא עשית, יש לך רצון עכשיו, היא לא עושה. כן, יש רצון. ולמה? תתבונני. כל רגע זה אחד חדש. מה זה קודם רציתי לאכול? כל רגע זה רצון אחר. כל רגע רצון אחר מניע. אז תתבונני בו. תתבונני, עכשיו אני עושה ככה. למה אני עושה ככה? רצון. תהיה ערנית, ערנית. מודעות קוראים לזה, קוראים לזה שיעורי מודעות. ואם תמיד תהיה מודעת, למה אני עושה, למה אני עושה, למה אני עושה, למה אני עושה, בסוף תגלי למה אלוהים עושה. ואז יהיה לך טוב עם כל מה שאת עושה. הלאה. וזאת כמובן... זאת כמובן הדרגה השנייה, שהיא הטובה יותר מאשר המחשבה של המשוגעים, שחושבים שיש להם בחירה חופשית חלקית. אבל היא עדיין לא השלמות. יפה. מה הבנו כאן? מה כתוב פה? מה הייתה הדרגה הראשונה? אנחנו בפרק על הבחירה החופשית. דרגה ראשונה. אז אנחנו מדברים על תפיסות של תפיסות הבחירה החופשית. מה רצית להגיד? שאלת לגבי דרגה ראשונה. כן, אז מהי הדרגה הראשונה? שהכל בא מאותה מהות. לא, עוד פעם, תרכז. אנחנו מדברים על צורות שונות לחשוב על הנושא של הבחירה החופשית. רוב האנשים בעולם חושבים שיש דברים שיש להם בחירה חופשית ויש דברים שאין להם. הוא אומר, יש לי בחירה חופשית אם לקום או לא, אבל אין לי בחירה חופשית כמה באיזה מהירות יסתובב כדור הארץ. נכון? זה רוב האנשים, כל האנשים, רוב האנשים, אוקיי? זה קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. רוב האנשים בעולם נמצאים בחוויה שיש להם בחירה חופשית חלקית. בפעילות היומיומית הם מרגישים חוויה של בחירה, ייפול עליהם מזגן, זה לא בחרתי. ייפול עליהם מה הראשון? מזגן. לא, והראשון? אני חווה, אני הולך להיות, אני מרגיש את הפנייה ימינה, מרגיש את הפנייה... כן, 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 אני בוחר מה זה, אני בוחר איך ללכת, אבל אני לא בוחר מה קורה שם. זה נקרא חוויית בחירה חופשית חלקית. מעל חוויית בחירה חופשית חלקית, אם אני מעמיק בכל התהליך בדפים האחרוניים, מעמיק בהם מהתחלת הפרק עד לפה, אז הוא מגיע לחוויית ביטול הבחירה. זו תפיסה מעל. יש חוויית בחירה חופשית חלקית, ויש חוויה של אין לי בחירה. אין לי בחירה, אני לא בוחר אם להיות קיים, אני לא בוחר אם לרצות, אני לא בוחר מה לרצות, לא בוחר איך לרצות, לא בוחר כמה לרצות, לא בוחר מה לעשות, לא בוחר איך לעשות, לא בוחר כלום. זה חוויה פנימית יותר. זה עוד לא הסוף, אבל זה פנימי יותר. הבנו? אני נותן לך מפת דרכים. בן אדם הולך לקורת בקפה, מה יקרה לי בעתיד? מה יקרה לי בעתיד, נכון? למה הוא הולך לאסטרולוג? בן אדם רוצה לדעת מה יקרה לו בעתיד. עכשיו, למה בן אדם שואל...